נצטווינו להרבות באכילה ביום הזה. יש הרבה טעמים, גם על פי הפשט, והרבה על פי הקבלה, בעניין ריבוי האכילה של יום מחר. יש, דקדקו כל מיני מספרים וסעודות. אני לא רואה עניין להרחיב בזה, כי ברוך השם בסעודות, בכל הכרוך, עם ישראל, יש להם אליפות. יש ציון לא 100, אלא בערך 100,000, אז ברוך השם אשרים ישראל. ומרבים זכויות בברכות, הכל בסדר. אבל יש תיקון גדול על פי הסוד, בעצם האכילה של יום מחר. ואיש חי כתב משם, מקובלים רמז יפה, סימן יפה, לאכול איזה חתיכה דג מחר בבוקר עם איזה לחם. יש בזה רמז, לעין הפקיחה, דדיר תדיר ולענאים, לסוג של עוד המשכה של שמירה עליונה, של ברכה לכל השנה, רק להיזהר לו לאכול הרבה דג. מכמה טעמים, א', שמחמם את הבשר ויכול לעורר חס ושלום עניינים אחרים שלא רצויים ביום הזה, וגם שהוא מצמיא את האדם. אחרי חתיכה קטנה לרמז לסמל כן, אבל לא ירבה באכילה של דגים ביום אחר. אשרי האדם שזהיר בברכות הנהנים, כבר ישים לאכול, לברך בכוונה תחילה וסוף, ובפרט ברכה יחידה שהיא מדאורייתא, ברכת המזון. ביום הזה של יום ט', שזה יום מחר, מתקנים אכילה של יומיים. לכן, טוב לאכול כמו יומיים. ויש תיקונים גדולים שנעשים בעולמות העליונים על ידי אכילה. יש תיקונים שנעשים על ידי תפילה. לכן, שלא לגרוע מאותם תיקונים, אנחנו מרבים באכילה ביום כנגד יומיים. ועיקר העניין, להיזהר מאוד בברכות הנהנים. ברור.